אנחנו נמצאים בערב חג הפסח תשע"ז, ולימדו אותנו חכמנו זכרונם לברכה ש-30 יום קודם החג דורשים בהלכות החג, וזאת למדנו ממשה רבינו, ועל כן גם אנחנו צריכים להתכונן בעזרת השם לחג הפסח הבא עלינו לטובה, וההכנות נעשות בכמה מישורים. קודם כל, לפני שאנחנו מרחפים לעולמות עליונים, יש הכנות מעשיות של ניקיון הבית מן החמץ, והכנת הבית לפסח, ולימוד ההלכות הנוהגות בליל הסדר ובכל ימי חג הפסח, ולימוד המצוות המיוחדות שיש בליל הסדר. כל הדברים האלה כלולים במה שאמרנו ש-30 יום קודם החג דורשים בהלכות החג. אלא שהלכות החג, מעבר לעיסוק המעשי, דורשת גם הכנה רוחנית, הכנה נפשית וגם רגשית, כדי שנגיע אל הפסח ונזכה לחוג אותו כהלכתו. ישנם שני נושאים שעלינו לעסוק בהם לפני שאנחנו מגיעים לליל הסדר. חז"ל אומרים, תודה, שחייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כלומר, לא רק לעסוק באבותינו שיצאו ממצרים, אלא להרגיש כאילו הוא יוצא מגלות מצרים. מהי היציאה מן הגלות? על כך אומרים חז"ל על הפסוק חרות על הלוחות, נכון? במעמד הר סיני. אומרים חז"ל, אל תקרי חרות, אל תקרי חירות, חרות אלא חירות, כן? מה הכוונה? שכל מי שעוסק בתורה נעשה בן חורין ממלאך המוות. כלומר, היציאה מעבדות לחירות צריכה להיעשות בעזרת התורה, ומהי החירות? היציאה ממעשרו של מלאך המוות. הנושא השני שאותו צריך להבין הוא מה שכתוב בהגדה. אדם שמקיים את כל ההלכות כפי שצריך. יש פרט אחד בהגדה שקובע שאם הוא לא נעשה כהלכתו, אין משמעות לכל מה שעשית. ואלו הם דבריו של רבן גמליאל. אמר רבן גמליאל, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו. ואלו הם פסח, מצה ומרור. מיד עולה השאלה, האם אמירת מילים יכולה לשנות באופן מהותי את קיום הסדר כהלכתו? והרי בשיעור הקודם למדנו את דבריו של הכוזרי, שמלמד אותנו על חוסר ההיגיון שבקליית השכר לעולם הבא בדתות אחרות, באמירת מילה או משפט כלשהו. מה הכוח שיש לאמירת הדברים האלה, שמי שלא אמר אותם, לא יצא ידי חובתו? ומה המשמעות של פסח, מצה ומרור? אז נכון שכתוב בהגדה, פסח על שום מה, על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתינו, נכון? בנוגפו את מצרים ואת בתינו יציל, ומצה שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, ומרור על שם שמררו את חיינו בעבודה קשה, כל נכון, זה הפשט. אבל מה פנימיות הדברים שהופכת את האמירה, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו? ואם הוא נרדם בדיוק, אז לא יצא ידי חובתו. כדי להבין את התשובה האחת לשתי השאלות ששאלנו, א', מהי היציאה מעבדות לחירות, ומה הקשר בין מלאך המוות לבין החירות ממנו? והשאלה השנייה, מה יש בפסח מצה ומרור, שמי שלא אומר אותם לא יוצא ידי חובתו. אז נגלה זאת כבר עכשיו. בלי פסח מצה ומרור אי אפשר לצאת מחירות ממלאך המוות. וכל מה שנשאר זה רק להסביר למה, וזה כבר פשוט. כולנו יודעים, ולא חושב שמישהו יחלוק על כך, שהמטרה של כל בני האדם בחיים היא להתענג. על מה? על זה כבר אפשר לנהל ויכוח. תלוי את מי שואלים. אם שואלים את הרמח"ל, זה להתענג על השם. אם שואלים ילד קטן, זה להתענג לא על האפיקומן, אלא על המתנה של האפיקומן. אם שואלים
ילד גדול? אם שואלים ילד גדול, אפשר בבקשה להגיד להם לצאת החוצה? תודה. אם מדברים עם ילדים גדולים, אז הם אומרים שבשבילם להתענג זה כל מה שבני אדם רוצים. אבל המטרה של כולנו בעולם הזה היא להתענג. על כך אין ויכוח. ללא הבדל של גזע, לאום, דת, מעמד, מין, כולם רוצים ליהנות. איך אנשים נהנים? אנשים נהנים כשהם ממלאים את חסרונותיהם. כאשר החיסרון מתמלא, תופעת הלוואי של המילוי נקראת עונג. ולתופעת לוואי הזאת, כל בני האדם מכוונים לכל אורך ההיסטוריה. שיהיו לנו בסל כמה שיותר רגעים של עונג מרגעים של סבל. אז מי הוא האדם שהצליח בחייו? אדם שהצליח להתענג יותר מכולם. או אדם שבסך כל רגעיו יש יותר רגעים של תענוג מרגעים של סבל, וככל שההפרש ביניהם גדול יותר, משמעותי יותר, ככה הצלחה בחיים נתפסת כהצלחה גדולה הרבה יותר. אלא מה? שהדרך להתענג, כפי שבני אדם מכירים, היא על ידי מילוי החיסרון. אם יש דרך אחרת, אפשר להשתחרר ולצאת לחירות מההשתעבדות למילוי החסרונות. לא מן התענוג. המטרה של כולנו, כמו שאמרנו, להתענג, והדרך להתענג עוברת במילוי החסרונות. כלומר, כדי להתענג, האדם משועבד למה? לרצון לקבל שלו. מהו הרצון לקבל של האדם? היצר הרע. מלאך המוות. ולמה הרצון לקבל נקרא מלאך המוות? מפני שככל שאתה משתעבד לו יותר, אתה מעצים את שינוי הצורה מן הקדוש ברוך הוא. ואם הקדוש ברוך הוא מקור הטוב, ומקור המציאות ומקור החיים, ככל שהאדם מתרחק יותר מהקדוש ברוך הוא, זה יותר מוות. מלאך המוות זה הכוח שאחראי על הניתוק מהקדוש ברוך הוא. הכוח שאחראי על הניתוק מהבורא נקרא בשפה של בעל הסולם רצון לקבל. רצון לקבל על מנת לקבל, כלומר לתועלת עצמו, וזה מלאך המוות. כלומר, כשאנחנו אומרים שאדם צריך לצאת ממעשרו של מלאך המוות, הוא צריך להשתחרר ממה? מהרצון שלו לקבל. הבעיה היא שאם הוא לא ירצה לקבל, ממה הוא ייהנה? זו שאלה גדולה. כדי להשיב על כך, אנחנו צריכים לעסוק בפסח, מצה ומרור. וכאן צריך להבין את המשמעות הפנימית של הפסיכה. פסח על שום מה? שהקדוש ברוך הוא פסח. מה המשמעות העמוקה של הפסיכה הזאת של הקדוש ברוך הוא על בתי בני ישראל במצרים? מה זה אמור ללמד אותנו? וכאן אנחנו יוצאים לסיבוב קטן. לא פעם אנחנו נתקלים בהתמודדות מתסכלת עם האנטישמיות של אומות העולם כנגד העם היהודי. כשהייתי גר בהונג קונג לפני הרבה שנים, מוצאי שבת דפק אצלי בחור בדלת ואמר לי, תקשיב, בחור לא הגדיר את עצמו כשומר מצוות בכלל, וכמובן ישבנו ודיברנו, לא מיד, אבל אחרי שהתיידדנו, אומר לי, תראה, אני אגיד לך, מה הביא אותי לחפש אותך כאן? אני אגיד לך, אני מסתובב כאן במזרח, במזרח בדרך כלל אין אנטישמיות. זה עוד לא הגיע לשם חיידה כזה. אבל כשאני פוגש אנשים מערביים כאן במזרח, הכל נפלא, חברים, צוחקים, רק אני אומר להם שאני יהודי, נהיה משהו באוויר. עכשיו, מה אני לא מבין? אני נראה בדיוק כמוהם. אני לובש את אותו ג'ינס, אותה חולצה, רוקד את אותה מוזיקה, רואה את אותם סרטים, ולא עלינו גם, אוכל את כל מה שהם אוכלים, ואוכל את כל מה שהם אוכלים במזרח, זה ממש לא טוב. אז תגיד לי, מה יש להם מאיתנו? זו שאלה של תסכול. כאילו, שנו אותנו כי אנחנו מלווים בריבית? כבר לא. שנו אותנו כי אנחנו, יש לנו ריח של דג מלוח? כבר לא.
שנאו אותנו כי מה? על כל סיבה ששנאו אותנו, הבחור שעמד מולי לא עומד בקריטריונים. הוא גוי לכל דבר חוץ מזה שהוא יהודי. למה שונאים אותי? והשאלה המתסכלת הזה גרמה לי לנסות לבצע סימולציה איך מחסלים את האנטישמיות. עכשיו, הדרך הפשוטה ביותר לחסל את האנטישמיות היא פשוט להעלים את העם היהודי. כלומר, אם לא יהיו יהודים, גם אם תהיה אנטישמיות, לא יראו אותה. הבעיה היא, מה היה קורה אם לא היו יהודים בעולם? חשבתם על זה פעם? תאמרו לעצמם שלא היו יהודים. לא קיים, הגזע הזה איננו. מה העולם היה מפסיד? אז יש כמה דברים שהעולם היה מפסיד ללא ספק, כמו שיניים תותבות, שיהודים חתומים עליהם. דוד שמש, ממטרות, טפטפות, דיסק, כן, דיסק און קי, פייסבוק, ווייז. באמת, יש רשימה חבל על הזמן. אבל אני אגיד לכם משהו, בלי לפגוע בזכויות של אף אחד, האנושות הייתה מתגברת על זה. אז לא היה דיסק און קי, אז היו חוזרים קצת אחורה, היה לוקח להם יותר זמן, בסוף הם היו מסתדרים. היו מסתדרים. מהו הדבר המרכזי שאם העם היהודי לא קיים, העולם מפסיד? אתם זוכרים שדיברנו בדברי הפילוסופים שעושים הבחנה בין עצם למקרה, נכון? מהו העצם ומהו המקרה? העצם הוא אותו דבר שכשהוא לא נמצא, אין החפץ לפנינו. כשאני אומר שולחן, השולחן הוא עצם והלבן הוא מקרה. הוא יכול להיות לבן. אם הוא לא יהיה לבן, אז הוא יהיה שחור, אז הוא יהיה כתום, אז יהיה בו מקרה אחר. מקרה זה דבר שאפשר שיהיה ואפשר שלא יהיה. אבל אם לא יהיה את העצם של השולחן, אז הוא פשוט לא יהיה. מהו אותו עצם שכאשר העם היהודי איננו, אותו עצם נעלם? מהי הייחודיות, התרומה המרכזית שהאנושות תרמה לעולם? אז אנשים אומרים מוסר. זה נכון, אבל זה לא מדויק. כי גם לפני שהיה עם יהודי היה מוסר. אולי קצת שונה, אבל בוודאי שהיה. יש לכך הוכחה מן התורה. כאשר אברהם אבינו מגיע לארץ גרר, והוא אומר שאשתו היא אחותו, אבימלך לוקח את שרה לביתו, ובלילה האלוה מתגלה אליו ואומר לו, חבל לך על הזמן, אתה הולך לגמור, לא טוב. מה הוא אומר לאלוהים? אני לא התכוונתי. הלא הוא אמר אחותי וזה ומה, אני לא ידעתי, בתום לבבי ובניקיון כפיי עשיתי זאת. אומר לו האלוה, אני יודע, לכן אני לא עושה לך כלום, אבל מהר תחזיר אותה. ואז הוא בא לאברהם. ואומר לו, מעשים אשר לא יעשו, עשית עימדי. איך אתה מתנהג? מה פירוש מעשים אשר לא יעשו? מוסר. מוסר של מי? של מי זה עצמו? של העם שלו. מה, יש לך מונופול על המוסר? אנחנו, יש לנו מוסר. אצלנו לא לוקחים אשת איש. איך עשית לי דבר כזה? מכאן אנחנו לומדים, לא נכנס כרגע לתשובה של אברהם אבינו, אבל מכאן אנחנו לומדים, האם בארץ גרר היה מוסר? כן. בוודאי. כל אחד והמוסר שלו. נכון, כל אחד והמוסר שלו, אבל אנחנו לא המצאנו את הרעיון שנקרא מוסר. מוסר פירושו, מערכת כללים שהאדם מכפיף את רצונו תחתיהם. וזה תמיד היה. אפילו בסדום היה מוסר. נגיד, בא יורח לסדום, והרגליים שלו היו ארוכות, אז היו צריכים לחתוך אותם כדי שיתאים למיטה. עכשיו, אני בטוח שהיו אנשים שהיה להם מאוד קשה לעשות את זה. ולא היה להם חשק, כי זה לוקח הרבה זמן לחתוך לאנשים רגליים. אבל הם התגברו על הרצון שלהם וחתכו. כלומר, גם בסדום היה מוסר. יחסי, אנושי, על הרעיון של להכפיף את הרצון שלך תחת כללים, זו לא המצאה של יהודים. אז מה בכל אופן היהודים נתנו לעולם? אז האמת שעל שאלה כזאת אי אפשר, בדרך כלל אי אפשר לענות. בן אדם אומר, אתה יודע, כל החיים שלי השתנו אחרי שפגשתי את הבן אדם הזה. תאר לעצמך שלא הייתי פוגש אותו. אז כשהוא אומר, תאר לעצמך שלא הייתי פוגש אותו, מה הוא בעצם אומר? שהיה ממש על הפנים, נכון? מי אמר? יכול להיות שהיה יותר טוב.
יכול להיות שאתה פוגש מישהו אחר שעוד לא פגשת ועליו היית אומר מה הייתי עושה אם לא פגשתי אותו? אין לך באמת היכולת לדעת ולשחזר מה היה קורה אם לא היית. פרופסור לייבוביץ', אחרי שהוא נפטר, הוציאו ספר של מכתבים ששלחו לו ושהוא ענה. שלח לו ילד מכתב, אומר לו, אני כל כך מתפלא עליך, פרופסור לייבוביץ', אתה כזה חכם, איך אתה דתי? כן? אתם יודעים למה? כי כל הדתיים הם, כן, חכמים. אני בטוח שאם היית נולד בבית חילוני, לא היית חוזר בתשובה. לייבוביץ' ענה לו, ילד, ענה לו. אמר לו, אתה שואל שאלה יפה, אני לא יכול לענות עליה. כי אני פרופסור לייבוביץ'. ואם הייתי נולד בבית חילוני, לא הייתי פרופסור לייבוביץ'. אז איך אני יכול לענות על מישהו שאני לא? כלומר, אתה לא יכול לחשוב מה היה אם, כי אם היה אם, לא היית אתה זה שחושב על זה. אבל מה היה קורה אם לא היה העם היהודי, על זה אפשר לענות. כי במשך אלפי שנים, ישבה קבוצה של אנשים שניסתה לבנות עולם בלי יהדות. קראו להם הפילוסופים. מה עשו הפילוסופים? אז תסתכלו, בגמרא המילה פילוסופים מופיעה כמה פעמים. ובשני המקומות הפירוש לפילוסופים הוא שונה. במסכת שבת הגמרא אומרת, "הוא פילוסופה דהוה בשבבותי דרבן גמליאל." כלומר, היה פילוסוף שגר בשכינותו של רבן גמליאל. ובמסכת עבודה זרה כתוב ששאלו הפילוסופים את הזקנים שברומי. אומר רש"י, מה זה פילוסופים? חכמי האומות. במסכת שבת אומר רש"י, מה זה פילוסופה? מין. מין הכוונה כופר. עכשיו, באקדמיה עוד לא אמרו שהיו שני רש"י. אמרו שני ישעיה, אמרו שני זה, על הכל אמרו, שלא מסתדר באקדמיה, איך אמר שלמה המלך? יחלוקו, גזורו. אבל אנחנו, זה הילד שלנו, אז אנחנו לא אומרים גזורו על כל דבר. על רש"י עוד אף אחד לא אמר שהיו שני רש"י. אז למה רש"י מסכת שבת אומר פילוסופה כופר, ובמסכת עבודה זרה הוא אומר חכמי האומות, הרי תסכימו איתי שכופר זה שם גנאי ביהדות, וחכמי האומות זה שם חיובי. ההבנה היא בהגדרה מה זה פילוסוף. מה עשה הפילוסוף ביוון העתיקה? הוא שאל, מי זה האלוה? איך הוא קשור אליי? מי זה העולם? איך שלושתנו מתחברים? זה מה שהוא שאל. אומר לו הכהן של האלילים היוונים, אני אגיד לך, אומר, אני לא רוצה שתגיד לי כלום. תסתלק מכאן. אני רוצה להתחיל מאפס. לא מעניין אותי מה המיתולוגיה היוונית מספרת. רוצה להבין בשכל שלי. להתחיל מבראשית. כלומר, במי כופר הפילוסוף היווני? באלילים. לכן הוא חכם האומות. במי כופר הפילוסוף היהודי? בתורת השם, לכן הוא מין. עכשיו, ברומי איזה פילוסופים היו, מאיזה מין? מהמין של הגויים, אז הם חכמי האומות. אבל השכן של נשיא ישראל, רבן גמליאל, השכן שלו, איזה סוג פילוסוף היה? יהודי. יהודי, לכן הוא כופר. כלומר, מהי הפילוסופיה? להתחיל מההתחלה. עכשיו, בואו נתבונן באסכולות הפילוסופיות, במשניות הפילוסופיות לאורך ההיסטוריה, עברו 2500 שנה, זה חתיכת זמן, מה השכל האנושי הצליח להבין על הקשר שבין האלוה, העולם והאדם? האמת? אני לא רוצה להגיד שום דבר כמו שיש פילוסופים שאמרו, כי אני לא רוצה להעליב אף אחד, הם בכל אופן יתאמצו, אבל לא הרבה. בואו נניח, בואו ננסה להבין, מה הבין המוח הפילוסופי של אריסטו על האלוה? הוא הבין כך, יש סיבה ראשונה. סיבה ראשונה, כלומר, מישהו קדמון שתמיד היה. והוא זה שמנהל את העולם הקדמון שאנחנו מכירים, שתמיד גם הוא היה. מנהל או ניהל אותו? לא, הוא לא מנהל אותו בפועל, הוא נגזר ממנו. האלוה הוא אינסופי, גם העולם אינסופי. ככה זה, תמיד היה. אם ילד באתונה היה שואל את המורה,
המורה, ממתי העולם קיים, הוא היה אומר לו מתמיד. זה? ואם הוא היה שואל איך זה יכול להיות, אז הוא אומר לו, ועל האלוה שקיים מתמיד, אין לך שאלות? אז אם העולם הוא תוצאה אלוהית, והאלוה תמיד היה, אז גם העולם תמיד היה, כי ברצון האלוהי אין שינוי. אז אם רצון אין סופי, רוצה לברוא עולם, אז ממתי זה התחיל? מאין סוף. לכן העולם קדמון. ככה טען אריסטו. עכשיו, האלוה הזה שאחראי למה שקורה, או אחראי ליצירה הזאת שנקראת עולם שתמיד היה, האם הוא מתעניין במה שקורה פה? ובכן, טענו הפילוסופים שלו. כלומר, הוא משגיח בהשגחה פרטית על כל הנבראים עד גלגל הירח. למה רק עליהם? כי הם נצחיים, ולא מתאים לישות נצחית להתעסק עם דברים זמניים. לכן כל מה שתחת גלגל הירח, לא רק שהוא לא מתעסק, לא רק שהוא לא מנהל, אנחנו ממש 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 לא מעניינים אותו. עכשיו צריך לדעת שלגישה הזאת יש שורש מסוים שקיים גם בימינו. הטענה הזאת שאנשים אומרים, תגיד, באמת אתה חושב שמה שמעניין את האלוה זה מה יש לי בצלחת? זה מה שמעניין אותו. כאילו, האלוה האינסופי הזה שאחראי על כל היצירה, על כל הגלקסיות, זה מה שמעניין אותו. אם אכלתי כמה שעות עברו, בודק לי, אם אכלתי עם רנטגן, עם חלב, בלי חלב, 6 שעות, 3 שעות, זה מה שמעניין אותו. איך קשרת את הנעליים בבוקר, תגיד לי? עם איזה שרוך התחלת? ואת התפילין שאמרת לך לשים, באיזה צד? פה? לא טוב. צריך לשים איזה 2 סנטים יותר בצד. זה, למה אתם מקטינים? עד שהמצאתם את האלוה, והיהדות עשתה איזה דבר טוב לאנושות, למה לקלקל? למה אתם מקטינים את האלוה? טוב, אז אולי לא בצורה קיצונית כזאת, אבל אני בטוח שנתקלתם בשאלות הללו. מה התשובה לשאלה הזאת? התשובה היא כזאת. קודם כל יש שתי תשובות, תשובה אחת טכנית ותשובה אחת שקשורה לנושא שלנו. האלוה גילה לנו שהוא מתעניין בדברים קטנים. זה אמנם לא כך מתאים לו, אבל הוא גילה שהוא מתעניין. איך הוא גילה? הוא ברא אותנו. עכשיו, אנחנו קטנים או גדולים? הן גויים כמר מדלי, וכשחק מוזניים נחשבו, הן יים כדק ייטול. נכון? ואנחנו בני האדם בכלל, אם עמים שלמים לא נחשבים, אז אתה האדם הפרטי, אתה נחשב? משול כחרס הנשבר, כציץ נובל, כרוח נושבת, כענן קלה, כחציר יבש. אתה רוצה להגיד לי שהאלוה מתעניין בדבר קטן כזה שנקרא בן אדם? האמת, לא מתאים לו. לא מתאים לו. אבל עובדה שהוא מתעניין. איך אנחנו יודעים שהוא מתעניין? איך? הוא ברא אותנו. הוא ברא אותנו. סימן שהוא מתעניין. זה סימן שהוא מתעניין, גם בלי לדבר. האם הוא ברא אותך? האם אתה גדול או קטן? קשה לך לענות. אני רואה שקשה לך לענות על זה שאתה קטן. אז אני אגיד, אתה קטן. כולנו קטנים. איך יצור קטן כל כך מעניין את האלוה? אז גם החול יגיד את זה. נכון. אז אם אלוהים ברא את החול, יש מאין, זאת אומרת שהאלוה מתעניין בפרטים הקטנים. אז עכשיו תגיד לי, מה יותר קטן? גלקסיה או בן אדם? ביחס לאלוה אין הבדל, אתה אומר. יפה. אז אם יש גלקסיות, סימן שאלוהים מתעניין בדברים קטנים. אז למה זה עוצר בצלחת שלך? זו התשובה הטכנית. אבל לעצם העניין שלנו. הטענה הזאת של הפילוסופים גרמה למצב שבו יש ישות עליונה, אבל היא לא מתקשרת איתנו. מה המשמעות של אלוה שלא מתקשר עם בני אדם? אין משמעות. אין משמעות לחיים שלך? אין משמעות למעשים שלך? אין משמעות רוחנית למוסר שלך? אין משמעות לכלום.
גם אין תקווה, גם אין עתיד, אין כלום. יש נתק מוחלט בין השמיים והארץ. ואז הגיעו היהודים, החצופים אפשר לומר, ואמרו, האלוה, הסיבה הראשונה, הוא מדבר. הוא מתעניין בנו, אכפת לו מאיתנו, כל כך אכפת לו שמכלום לא אכפת לו, רק מאיתנו. ותחסרהו מעט מאלוהים. נר השם נשמת אדם. אם היה מגיע אריסטו למדבר סיני, והיה רואה מיליונים של יהודים יושבים סביב הר סיני ועושים על האש, כמובן הוא היה מתכבד, יושב איתם, אוכלים משהו ביחד, שותים משהו ביחד, ואז הוא היה אומר להם, מה אתם עושים כאן? אז היו אומרים לו, אנחנו מחכים לעוד 3 ימים. מה הולך להיות עוד 3 ימים? תקשיב, הסיבה הראשונה באה לבקר. מה זאת אומרת? הוא הולך לדבר איתנו. באמת? מי אמר לך? יש לנו איש אחד שהוא אלוהים ממש, קוראים לו משה, הוא אמר שעוד 3 ימים האלוה מגיע לדבר איתנו. הוא היה מאמין להם? לא. הוא היה נשאר? כן. כי איך אומרים, ניסוי כזה עוד לא נעשה. לראות איך מגיב עם שמבטיחים לו שאלוהים ידבר איתו ובסוף מגלה שזה לא קורה, זו חוויה אנתרופולוגית שאין לה אח ורע. והוא היה יושב איתם. ואחרי 3 ימים היה מתחיל הרעש. ואז הוא היה אומר להם, נו באמת, לא ברעש השם. עושה לכם פה פירוטכניקה, הוא בטח, הוא היה בסין? בטח הביא איתו משם משהו. ואז היה מגיע אריסטו לחוויה הנבואית של כל העם היהודי, והיה שומע בתודעתו, אנוכי השם אלוהיך. מה היה קורה לאריסטו באותו רגע? הוא היה מת. הוא היה מת עם חיוך. אגב, לא צריך אריסטו. אם תינוק היה נולד עם שכל, הוא גם היה מת. רק כיוון שהאלוה רוצה שהוא יחיה, הוא נולד בלי שכל. עגל, אין לו בעיה. הוא נולד עם השכל שיש לו, הוא נולד. למה? כי הוא בכלל לא מבין שום דבר. אבל אם התינוק היה נולד מהטראומה הזאת של ההיעדר שהוא חווה בלידה לעולם כזה מדהים, הייתה יוצאת נשמתו. אז נתנו לו להתרגל לחיים לפני שהוא מקבל שכל כדי שישרוד. ויש כאלה שנשארים ככה, כל החיים. עכשיו, מה היה קורה לאריסטו כשהוא היה מגלה את הלידה? הוא היה מת. הוא היה מת כי כל התיאוריה שלו הייתה מתמוטטת באותו רגע כמו בניין קלפים. כל הפילוסופיה של אריסטו הייתה קורסת כשהיה מתברר שהאלוה מדבר. הוא גם ברא את העולם, הוא גם מדבר, הוא גם מתעניין, הכל היה מתמוטט לו. אבל הוא היה מת עם חיוך, כי בסופו של דבר גם פילוסוף מחפש אמת, והוא מצא אותה. את זה היהדות תרמה לעולם. חוץ מהעם היהודי, אין מי בעולם שטען שהאלוה מדבר. ואלה שבאו אחרינו וגנבו לנו, וסיפרו לעולם כולו שהאלוה מדבר, במי הם השתמשו כדי להוכיח זאת? בנו. כלומר, העם היהודי הוא ההוכחה לכל השרלטנים והשקרנים שרוצים להתכבד במושג הנבואה. כשמוחמד בא ואמר שהוא שליח של המלאך גבריאל ושל האלוה לבשר לעולם כולו על דת חדשה, למי הוא שייך את עצמו? למשה רבנו, לדוד המלך, ולהבדיל לישו. ואני ממשיך אותם. כלומר, כשהוא בא אל הערבים בחצי האי ערב ואומר להם, המלאך גבריאל דיבר איתי, אומרים לו, תשמע, זה לא הגיוני. עם איזה שפה דיבר איתך? מאיפה קלטת אותו? היה וי-פיי? איך אתה קלטת את המלאך? אמר להם, זה קוראים לזה נבואה. מה זה נבואה? אומר, זה תשאלו את היהודים. הם יסבירו לכם.
ככה הוא גודל. כלומר, כשהנצרות והאסלאם רצו להשתמש בקשר של האלוה עם האדם, את מי הם היו צריכים? את היהודים. עכשיו, מה עשו הנוצרים והמוסלמים כל אחד בדרכו? אחרי שהשתמשו הנוצרים ביהודים, זרקו אותם, ואמרו, הנה, אתם רואים שאלוהים מדבר עם בני אדם? עכשיו אני אגיד לכם, היהודים כבר לא שווים כלום, יש תורה חדשה, והמוסלמים עשו בדיוק את אותו דבר. העם היהודי הוריד לעולם מציאות חדשה, חיבור של שמיים וארץ. האלוה קיים ומשגיח. אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח. זה פסח. פסח זה היסוד הראשון של אמונת בני ישראל. שפסח הקדוש ברוך הוא במצרים על בחורי בני ישראל, את בתינו הציל והרג את כל בחורי מצרים. האלוה מתעניין לא רק בין יהודים וגויים, אפילו את הבכור שיושב בבית השבי, גם אותו. כלומר, ההשגחה האלוהית יורדת עד למטה. זה החידוש שנתחדש לראשונה בי"ד, בליל י"ד, בניסן, לפני 3,329 שנים. זה פסח. ומי שלא מאמין באמונה הזאת ועוסק בה, ולדעת הרמב״ם גם לומד אותה ומבין אותה, לא יצא ידי חובתו. הוא לא יצליח לצאת מעבדות לחירות ממלאך המוות. הוא לא יצליח להתנתק מן הרצון לקבל ולהגיע לדביקות ולהשפעה מסיבה פשוטה. אין סיבה. הרי מה עומד מאחורי התביעה כבוש את יצריך, צמצם את הרצון לקבל שלך, כדי להגיע לדביקות באלוה. אבל אם אין קשר בין האלוה לבני האדם, גם אם תהיה דומה לו, לא תהיה קליטה. כדי להגיע לדביקות בשם, אנחנו צריכים קודם כל תקדים שהאלוה והאדם מדברים. וזה פסח. אז מה זה מצה? מצה זו השתוות הצורה. מצה זו הדרך המעשית להגיע לחיבור שבין האדם לקדוש ברוך. אומרים חז"ל, אמר רבי אלכסנדרי, גלוי וידוע לפניך שרצוננו לעשות רצונך. ריבונו של עולם, אתה יודע כמה אנחנו רוצים לעשות את מה שאתה רוצה. אלא מי מעכב? שעור שבעיסה מעכב. מי הוא הממשל לשעור שבעיסה? היצר הרע. כלומר, מי הוא זה שמחמיץ את המצה והופך אותה ללחם? הרצון לקבל. ריבונו של עולם, נשמה שנתת בי תהוריי, אני רוצה לעסוק רק בהשפעה, להגיע לדביקות. אתה יודע מה מפריע לי? הרצון לקבל. אתה יודע שבלי רצון לקבל היינו רוצים להידבק בך. אז מה המצה מסמלת? את כוח ההשפעה. מה קוראים למצה בלשון הקבלה? לחם האמונה. כן. מה זה לחם האמונה? מהי אמונה? אמונה היא התעלות. אמונה היא לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם כשהרצון לקבל לא מתפרנס ממנו. כשהכל ברור, הרצון לקבל של המוח מקבל תשובות. יש רצון לקבל שני חלקים שאנחנו לומדים על יציאת מצרים. מה העבודה הזאת לכם? בעברית זה תגיד לי, מה יוצא לך מזה? מה אתה מרוויח מזה שתקיים מצוות? איזה תענוג יהיה לך מזה? תשעבד את הרצון לקבל שלך, אז ממה תחיה? ממה תהנה בחיים? והרי כבר אמרנו בתחילת הרצאה שהמטרה היא ליהנות. אז מי שכובש את יצרו בעצם, למה לא עומדים בתור כדי לחזור בתשובה? כי זה נראה לא טוב. כי מה זה לחזור בתשובה? לא מספיק שהחוק מגביל אותך, אתה מאמיס עוד מערכת חוקים, אתה לגמרי נגמר. לא שווה, לא כדאי. לא משתלם. מה העבודה הזאת לכם? תגידו לי, אם בן אדם היה רואה את העולם הבא בעולם הזה, היה לו קושי לקיים מצוות? אתם יודעים למה? אתם יודעים מי היה דוחף אותו לקום בבוקר? היצר הרע שלו. למה קשה לקום בבוקר?
כי אתה לא מדמיין איזה תענוג גדול אתה הולך לקבל היום. אבל מי שיש לו טיול, בארבע בבוקר הוא על הרגליים, בלי שעון מעורר. למה? כי השאיפה לתענוג יותר חזקה מהכל. אז כשאתה אומר לבן אדם, תכבוש את הרצון לקבל שלך, זה להרוג אותו. מה? זה מה שהרשע שואל. למה הוא נקרא רשע? רשעים בחייהם קרויים מתים. למה? כי רשע זה אדם שמשועבד לרצון לקבל שלו, והרצון לקבל מקרב לאלוה או מרחיק. אז הוא מת כבר בעודו בעולם הזה. ויש יצר הרע דמוחה. רצון לקבל של המוח. מי השם אשר אשמע בקולו? אני לא מוכן לעשות כלום אם אני לא מבין. ההבנה היא פרנסה של מי? את מי ההבנה מפרנסת? את הרצון לקבל של השכל. את הרצון לקבל של הלב התאוות מספקות. ומה מספק את הרצון לקבל של השכל? ההבנה. אז מה עושה מי שרוצה להגיע לדביקות בבורא? אומר, קודם כל, לא ייתן לה יצר הרע שלי את מה שהוא רוצה. אתה רוצה ככה, אני לא ייתן לך את זה. אתה רוצה תאווה כזאת, לא תקבל. רק לפי ההוראות. ומה הוא עושה עם השכל? בוחר באמונה. האמונה היא מעל הדעת. עכשיו, זה לא שצריך להרוג את הדעת, חס ושלום. אבל העבודה, כמו שלא לשמה, שלא לשמה בעולם הזה, כשאתה רוצה לקיים תורה מצוות שלא לשמה, אז מה אתה אומר שיקראו נראה בי, שיהיה לי כבוד, שאני אקבל משכורת, שיהיה הכל נכון? וזה בסדר אם אתה רוצה להגיע ללשמה. לכן גם ביצר הרע של המוח אתה צריך להתחיל שלא לשמה. זה להבין. אין קיצורי דרך, אין ישר השפעה. קודם כל תעבוד עם הרצון לקבל, תבין ותשכיל בעבודת השם. ואחרי שהבנת, תחליט שאתה רוצה להגיע אל הקדוש ברוך הוא לא דרך השכל אלא מעליו. וזו מצה. מצה זו הנכונות ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא גם כשכל המציאות סותרת את השכל. המצה. מי יצא ממצרים? אלה שהאמונה גברה להם על הדעת. כי כל מי שהייתה בו דעת, והיא זו שפרנסה אותו, וראה את כל התקלות שקראו למשה רבנו עם פרו, היה אומר, עזוב, לך תדע, הקדוש ברוך הוא יוציא אותו ממצרים, פתאום יתערבב משהו. הרי הוא שלח אותו לפרו, ואמר לו, תגיד לו, שלח את עמי ויעבדוני, וכולם עומדים בחוץ, ומה קורה כשמשה יוצא? הכל משתבש. ואז יוצאים עבדי פרו ואומרים, לא רק את זה, אתם גם תביאו את חומרי הגלם ותכבד העבודה על האנשים ואלישו בדברי שקר והיו כושוטרי בני ישראל. בקיצור, רק משה נכנס לפרו, התחיל לבלגן. אם היינו שם, היינו אומרים למשה, בשביל מה? בשביל מה עשית את זה? מה חשבת שאתה הולך לעשות? חסרים לנו משיחי שקר? ומשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני? כי מאז באתי לדבר אל פרעו בשמך, הרא לעם הזה והצלו הצלת את עמך. למה עשית את זה? הרי אלה גם ככה מבחינה רוחנית שבר כלי. עם של עבדים, אין להם אמונה בכלום. ואמרתי לך שהם לא יאמינו לי. ואמרת לי שכן יאמינו. ובסוף הם האמינו, אז למה לקלקל להם? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תראה. עכשיו אתה תראה מה אני הולך לעשות להם. למה עכשיו? למה לא קודם? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, כי כדי להגיע אל הדביקות בהשם, האדם צריך להתעלות למעלה מן הדעת. אלוהים שמרביץ לפרעה ומפיל אותו מהכיסא, כולם ילכו אחריו. אלא שלעם היהודי יש תפקיד לאורך ההיסטוריה. והתפקיד הזה ארוך מאוד. ולא תמיד ייפלו מהכיסאות אלה שמקים את בני ישראל. ואפשר שתהיה להם ממשלה דור ועוד דור ועוד דור, ולא נזכה לראות את תרנין וגויים עמו, כי דם עבדיו יקום ונקם ישיב לצרה וכיפר אדמתו עמו. ומה יאמרו היהודים באותו דור? שב עבוד אלוהים, ומה בצע כי נעבדנו, והנה אנחנו מאשרים זדים,
גם נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוהים וימלטו, לא שווה. תראה, כמה הרגו אותנו, כמה התעללו בנו, תסתכל על הנצרות, תראה איך הולך להם. תראה איזה יופי. ואנחנו, בני בריתך, מושפלים. למה? ואנשים יאבדו את האמונה. אתם יודעים מי לא יאבד? מי שלא נותן למציאות לבלבל אותו. מי שיצא ממצרים וילך אחרי הקדוש ברוך הוא גם כשהכל משתבש. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר. אתה מסוגל ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא גם במדבר? בוא, אתה שייך לעם שלי. מצא זו היכולת ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא עם האמונה גם כשהיא סותרת את הדעת. לכן המצא נקראת לחם האמונה. כדי להגיע אל הדביקות בבורא שהוא מצוי ומשגיח בפסח, אנחנו צריכים לאכול מצה, כלומר לדבוק בעבודת האמונה שהיא עבודת ההשפעה שמביאה את האדם לדביקות בקדוש ברוך הוא. רק שיש רק שאלה אחת שצריך לשאול, כמה מרור אתה מוכן לאכול בשביל זה? כמעט כולם נמצאים בפסח. כמעט כולם. כמעט כל יהודי, אני לא אומר כל, אבל כמעט כל יהודי בתוך תוכו, מאמין בצורה זו או אחרת שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח. אז למה אנשים לא מוכנים לאכול מצה? הסיבה היא כי הם לא מוכנים לאכול מרור. בשביל לקיים את המצה, האדם צריך לאכול מרור. כדי לצאת ממצרים, צריך עבודה קשה בחומר ובלבנים. תראו, היו הרבה אימפריות שקמו לאורך ההיסטוריה. אימפריות גדולות. גדולות מאוד. מרק טוויין כתב פעם ככה. המצרים, הבבלים והפרסים, עלו ומילאו את העולם בשעון הדר ויפעה, עד שהוא עם הזוהר והם שקעו ועברו מן העולם. היוונים והרומאים באו בעקבותיהם, נשאו ברמה את לפידם לזמן מה, אך הוא נשרף באש של עצמו. ועתה הם יושבים בצל או עבדו בכלל. היהודי! אוהו, היהודי ראה את כולם, היכה את כולם, והוא היום מה שהיה מאז. אינו מראה סימני שקיעה ואירנותו לא קהתה, כולם בני תמותה בעולם, מסכם מרק טוויין, מלבד היהודים. כל לקוחות חולפים, אך הוא נשאר. מה סוד נצחי אותו? אתם יודעים מה התשובה? מרור. ההבדל בין כל העמים לעם היהודי הוא בשאלה כמה מרור אתה מוכן לאכול בשביל המצה שלך. האימפריות האדירות לא קרסו מסיבות ביטחוניות. הם קרסו מפני שבני האומה ובני האימפריה לא היו מוכנים עוד לשלם את המחיר של התרבות ושל המוסר של האימפריה שלהם. השחיתות אכלה אותם וככה הם התפוררו. העם היהודי, רוב תקופת קיומו, לא היה אימפריה. לא הייתה לו טריטוריה. אבל היה לו דבר אחד. הבהירות שהייתה לו בפסח, הבהירות שהייתה לעם היהודי במציאות עבורו והשגחתו, לטוב ולמוטב, שעולים עולים עד השמיים, שיורדים יורדים עד לאפר. וגם כשיורדים לאפר זה הוכחה להשגחתו של הבורא. כתוב שבתקופת החורבן היה רעב גדול כי הסיכריקים שרפו את כל האוכל של ירושלים כדי שיצאו להילחם. ורבן יוחנן בן זכאי הסתובב בירושלים וראה איזו צעירה עדינה שמעולם לא דרכה כף רגלה על הארץ. אוכלת ומחפשת גרעינים של שעורים שלא נתעכלו בגללי החמור. אז הוא שאל מי זאת? אמרו לו, זאת ביתו של אחד מהשירי ירושלים.
ואז נשא ידיו ואמר, אשריכם ישראל. על מה אשריכם? על מה? יותר למטה מזה אי אפשר לרדת כי אין. שנמשלתם לכוכבים ונמשלתם לאפר. שכשאתם עולים, אתם עולים עד לשמיים. וכשאתם יורדים, אתם יורדים עד לאדמה, ולא עוד אלא נמסרים בידי גלליהם של בהמתם של אומה שפלה. מה אשריכם? אשריכם זה שאת ההשגחה האלוהית על העם היהודי אפשר לראות בכל מקום, גם באור ולא פחות מכך בחושך. העם היהודי הוא העם היחיד שהיה מוכן לאכול מרור, כי בכל מקום הוא יכל היה לראות את המצוי ומשגיח, את הפסח. ולכן המחיר שעם ישראל היה מוכן לשלם עבור הפסח והמצה, הוא המחיר הגבוה ביותר שבן אנוש היה מוכן לשלם מאז ומעולם. זה סוד נצחיותו של העם היהודי. ולכן אנחנו מזכירים זאת בפסח, שהוא רגע התהוותו של העם היהודי. גוי מקרב גוי, תהליך הלידה של העם היהודי מתרחש בליל הסדר. אומר רבן גמליאל, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו. אתה רוצה לצאת מעבדות לחירות, אתה רוצה לצאת מחירות של מלאך המוות, אתה רוצה להיות בן חורין אמיתי, אתה צריך את שלושת היסודות. שתהיה ברורה לך מציאות הבורא והשגחתו, שתדע שהדרך להרגשת האלוה עוברת בהשתוות הצורה ולא ברצון לקבל אלא בהשפעה, שתוכל להתענג מן המצה ולא תיאלץ להתענג מן החמץ, ואת זה אתה צריך לעשות תוך כדי אכילת מרור, כי המרחק בין הזמן שבו אתה מפסיק לאכול חמץ לזמן שאתה מתחיל לאכול מצה, הוא מצב קשה מאוד שבו אתה רעב כי אין לך מילוי. אם הרצון לקבל אתה כבר לא משתמש, את התענוג מההשפעה עוד אין לך, ואתה שואל את עצמך, בשביל מה עשיתי את זה? עזבתי את התענוגות שהיו לי, אמרו לי, תתחבר לקדוש ברוך הוא, לא מרגיש כלום. אומר בעל הסולם, לכן אמרו חכמי המשנה, כך היא דרכה של תורה. הדרך להשפעה, מהעזיבה של הרצון לקבל, מהעזיבה של החמץ, עד אכילת לחם האמונה, אכילת המצה, הדבקות בשם, הדרך היא קשה, יש בה פת במלח ומים במסורה ושינה על הארץ וחיי צער, כי אין לך מילוי. אתה עוד לא נהנה מדבקות השם כי אתה לא מרגיש אותו, אתה כבר לא נהנה מהעולם הזה כי פרשת, ממה תחיה? בעת הזאת, שבין החמץ למצה אוכלים מרור. זו אכילה ברמה האישית. ברמה הלאומית זה מחורבן הבית עד הגאולה. הזמן הזה שמן הגלות 1947 שנים כבר, עד היום, ובניסן עתידים לגאל בעזרת השם, הזמן הזה הוא זמן של דרכה של תורה. ובזמן של הגלות עם ישראל אכל מרור יותר מכל אומה ולשון, ועל זה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא. מה אנחנו מתגאים? הבט משמיים מוראה, כי היינו לעג וכלס בגויים. נחשבנו כצון לטבח יובל, להרוג ולאבד ולמכה ולחרפה, ובכל זאת שמך לא שכחנו. עם כל המרור הזה, אנחנו יש לנו עוד פסח ומצה. נא אל תשכחנו. כך מתכוננים לליל הסדר. חג שמח לכולם.